זה קרה בצהרי יום חמישי בשעות הבוקר המוקדמות, כאשר יניב, מנהל הכפר, הגיע למשרדו, ולהפתעתו מחשבו הנייד לא היה שם. מכיוון שרק לקומונה יש גישה לחדרו של יניב, הוא החל בחקירת השינשינים על יומם בכפר. יניב, תגיד, למה קראת לנו? מה זה המקום הזה פה? אז ככה, לא סתם החזרתי אותך מבית ספר, זה היה הרבה יותר רציני ממה שאתם חושבים. קמתי היום בבוקר, נכנסתי למשרד, ולהפתעתי הרבה המחשב שלי לא היה שם. מה? אין מצב. מישהו מכם לקח אותו? לא נראה לי אנחנו לקחנו אותו. קמנו אתמול בבוקר, עשינו דברים רגילים של התארגנות לפני בית ספר. כן, זה לא אנחנו. אנחנו קמים וישר הולכים לבית ספר. אוף, אמא, עוד פעם בית ספר? הגיע הזמן לקום לבית ספר, וואלה לא בא לי, עדיף את הים. פותח את הסנאפצ'אט, דופק לי תמונה, המורה מתקשרת, התנתקה השיחה. חה הגיע הזמן לעוף גבוה, הגיע הזמן לעוף גבוה. יום ראשון בבוקר מתעורר, כמעט בטוח ששבת. בסה, החבר'ה מתקשרים, אחי נותנים זרימה, כנרת בזריז ואז לי ידידה. מה נראה לך? עם הרגש עובר על חוף הים, מתקות ובירות זורם, לא חושב פעמיים, כי בינתיים אני חי את החיים עם חיוך על השפתיים. הגיע הזמן לקום לבית ספר. כל אחד מאיתנו מלווה בשעות היום ילד לבית הספר ועוזר לו בתחום החברתי, הלימודי וההתנהגותי. הליווי נותן לנו הזדמנות לתמוך בילד. הוא מאפשר לנו לעזור לו להשתתף בשיעור, לצמצם פערים לימודיים ולהיות אוזן קשבת עבורו. החיבור לילדים יוצר קשר שונה ומיוחד בינינו לבינם. מצד אחד, אנחנו לומדים להכיר ולהיחשף אליהם מצדדים שונים, ומצד שני, הם מקבלים דמות בוגרת שעוזרת להם להתקדם ולהתפתח. מישהו יודע מה עשינו אתמול? אחי, איך אתה לא זוכר? אנחנו קמים כל בוקר ב7:45, כל הבנים, יוצאים לסדנה, פוגשים את נוסם לשמוליק, מדברים איתם, שותים קפה, והולכים לעבודות שלנו. עבודות? איזה עבודות אתם עושים פה בכלל? אני לא רואה ממטר אבל אני עומד, הראש לא בסדר, אני לא מתנגד, אורח רק לרגע ואיך שהוא שורד, רואים על הפנים, אני לא בעניינים. אני לא רואה ממטר אבל אני עומד, הראש לא בסדר, אני לא מתנגד, אורח רק לרגע ואיך שהוא שורד, רואים על הפנים, אני לא בעניינים. תחושה שלווה פנימית, אבל איפה אני אמצא אותה? הפסקה רגעית, לא רוצה לצאת מהמיטה, לא ממש יציב, מסתכל מסביב, מתי ייגמר החורף ויבוא אביב? כולם רצים למרחקים ארוכים, הרחוב נראה כועס, המבטים ריקים, הם משחקים אותה קשוחים עורקים בהתאם לנסיבות, קונים ספרים שמסבירים איך צריך לחיות. יש לי אהבה היא תנצח, אני נשאר מי שאני לא מתפתח, מי שאין לו לא יהיה לו, מי שיש לו רק רוצה עוד, לפעמים הלב נשבר אבל לא מפסיק לרקוד, לא רואה ממטר אבל אני עומד, הראש לא בסדר, אני לא מתנגד. יניב, תשמע, די, קצת מתבלבל. בינינו יש פה עבודה אחת, צוות נוי, צוות המובחר של הכפר. אם לא שמת לב יניב, צוות הנוער אחראי על תחזוקה שוטפת של הגינון בכפר. מכיסוי חדשאים עד גיזום העצים. הנויניקים האלה, בי צוות פינת חי, הכפר לא נראה אותו דבר. בגלל לכך אנחנו דואגים לטפל בחיות בניקיון ובתחזוקה של המקום. פינת החי מעשירה את החיים של הילדים. בנוסף, ילדים אוהבים לבוא לפינת חי, ללטף חיות ולהאכיל אותם. פינת החי משמשת כמרכז לימודי וביקורי לאורחים. יאללה, פינת חי הזאת, הדבר היחידי שיוצא משם זה ארנבים וגם כל היום מנסים לתפוס אותם. אנחנו התחזוקברים. תשמע יניב, בלי התחזוקה שום דבר לא היה קורה. אנחנו תקנים בין אם זה נורה שרופה או ביוב סתום או כל דבר שצריך ודואגים לתקן ולטפל בו. ניסן ושמוליק הם אנשי התחזוקה המקצועיים שלנו בכפר, בעזרתם אנחנו פועלים ביום יום.
התפקיד שלכם פה בכפר בתור שינשינים לאתר פיצוצי מים. ואנחנו פה מבזבזים הרבה כסף על מים, בסביבות 140 קוב בחודש הולכים לנו על מים, וזה המון כסף. ובמקום שזה ילך לתקציב של הילדים, זה הולך לעירייה. רק דבר אחד לא יודע, ניסן, שאנחנו את הצנרת החלפנו ואין לי פיצוצים. קלקלת את הכל עכשיו. רגע, הבנתי. עבודות, שמעבודות. אתם פה בגלל המחשב שלי בכלל, אם שכחתם. מי ראה את המחשב שלי? בר, לא התעסקת איתו קודם בסדנה? האמת שכן. הורדתי סרט למרכז למידה, הם רצו להקרין אותו היום. זה מה שעושים במרכז למידה? מקרינים סרטים וגונבים מחשבים? מה? אנחנו כמו כל בוקר קמנו, צחצחנו שיניים, אכלנו משהו קטן והלכנו למרכז למידה. אין לי שום שליטה איך לשנות לטובתי את השיטה. הממסד מסתדר עמוק בתוך הבירוקרטיה, בלי אמפתיה מנצל את הסיטואציה. מה שקורה לו היום מחר יכול לקרות גם לי. זאת המציאות אחי, לא סרט בדיוני. מגן דוד וחצי סהר למגבי הצער, מצליחים רק את הפער חיים. כן, יניב, אתה קצת מתבלבל. במרכז למידה אנחנו עוזרות לילדים שהגיעו לכפר בקלט חירום ועדיין לא שובצו לבתי ספר בערד. אנחנו מעבירות להם תכנים לימודיים ושיעורי עזר, כמו מחשבים, יצירה וספורט. מרכז הלמידה משמש סוג של בית ספר עבור ילדים, ונותן להם מסגרת שתלווה אותם בחיי היום-יום. המרכז משמש כהכנה לבתי הספר הרגילים, ושואף לצמצם פערים. אז למה בדיוק הייתם צריכות את המחשב שלי? הראינו להם סרט, בר כבר אמר לך את זה. ומה עשיתם עם המחשב אחר כך? אחרי סרט הילדים יצאו להפסקה, אנחנו שתינו קפה עם גל ומאיה, אני חושבת, הם ביקשו את המחשב, משם אני לא זוכרת. מה יש לכם להגיד להגנתכם? יניב, נרס לנו המחשב של התרומות, בר ונועם לא היו. לקחנו את המחשב שלך, היינו חייבות להמשיך לעבוד. מה אתן עושות כבר כל יום שאתם צריכות מחשב? התפקיד שלנו מחולק לשניים. אנחנו אחראיות להשיג תרומות לכפר שהן אקסטרה לילדים. זה יכול להיות הופעות, פעילויות וכל דבר שיגרום לילדים כיף ואושר. כמו שמאיה אמרה, התפקיד שלנו מחולק לשניים. אז החלק השני זה אחריות על הלוגיסטיקה של כל מה שקורה בכפר, בעצם חגים, אירועים, פעילויות וכל. עכשיו אתה מבין למה היינו צריכים את המחשב? כולה לקחנו אותו, סיימנו לעבוד, שמנו לך אותו בחדר. יניב, השעה כבר 2, אנחנו חייבים לעוף לבתים. השעה 2, כל השינשינים נכנסים לבתים. בזמן בתים אנחנו אוכלים עם הילדים, משחקים איתם ומבלים איתם. בין 4 ל-7 ישנם פעילויות שאנחנו ומדריכים חיצוניים מעבירים. בין אם זה חוגים כמו בישול, מוזיקה, ספורט, אופניים וזומבה, ובין אם זה פעילויות שאנחנו מעבירים לבוגרים ולצעירים, לגיבושם ולהנאתם. עוד דבר שאנחנו השינשינים עושים הוא חונכויות אישיות. לכל שינשין ישנם 2 ילדים להם הוא מעביר חונכות פעם בשבוע. מטרת החונכות היא העמקת הקשר בין השינשין לילד ומתן מענה לילד. אחרי הפעילויות, החונכויות והחוגים, אנחנו נכנסים לזמן בתים ולארוחות ערב עד 9. פעם בשבוע אנחנו מארגנים ערב קומונה, שבו אנחנו נהנים, צוחקים, פורקים, עושים כיף אחד עם השני. דבר שמשאיר אותנו על הרגליים פה, זה חלק בלתי נפרד מחיי הקומונה בכפר. שינשין בילדים הוא דמות פעילה, ולוקחת חלק בלתי נפרד בחיי הכפר. אנו מהווים עבור הילדים דמות של אח בוגר, תומך ומקשיב. קהילה בכפר מספקת לילדים חום, אהבה וחיבוק אחד. It cannot wait, I'm yours.